מערכת מולטימדיה בסוזוקי סופר סוויפט. המערכת מותאמת כאן בישראל והיא תומכת בעברית. זה מסך הבית שלה ואנחנו יכולים לראות שיש לנו כאן בתפריט הראשי קיצורי דרך השימושיים ביותר. אם זה הרדיו למשל, כאן הרדיו עם מסך רחב, עם תחנות שמועדפות לנו. אנחנו סורקים את התדרים בהזזת הסקאלה למקום הרצוי ומאפסים אותם בלחיצות קלות על התדר. אם אנחנו רוצים לשמור את התחנה, אנחנו פשוט גוררים אותה למצב הרצוי. נחזור לדף הבית. יש לנו כאן תוכנת ניווט של ווייז, פנגו, ויש לנו כאן מפרטים נוספים, כולל קיצורי דרך שימושיים. דבר נוסף, יש לנו פה מבחר רב יותר של כל מיני אפליקציות ודברים שיבואו לשימוש, אם זה גלישה לגוגל אפילו, מחשבון, הגדרות שאנחנו רוצים לבצע במערכת ודברים נוספים. אנחנו יכולים כמובן לגלול ונקבל פה עוד מפרט של כל מיני שירותים נוספים. דבר שהייתי רוצה להתייחס אליו זה פיתוח שנעשה על ידי היבואן בישראל שנקרא WeConnected, ויש לה שירותים רבים. למשל, במצב חירום יש לנו טלפונים של מד"א, של המשטרה, של כיבוי אש, שאנחנו יכולים בלחיצה להזעיק אותם למקום. יש לנו כאן כל מה שקשור לשירות, מוסכים, פריסה, טלפונים, סוכנויות למחירה, שירותי אבזור שאנחנו רוצים. יש לנו כאן דברים נוספים. אנחנו יכולים לקבל כאן את רשימת הדגמים. אנחנו יכולים להיכנס ולקבל את התחנות שירות. אנחנו יכולים גם לחזור אנחנו יכולים לחזור ולקבל נתונים נוספים, למשל ספר רכב. נבחר את הדגם ונקבל את כל הספר רכב שאנחנו רגילים להתקל בו בתא המסמכים. אנחנו יכולים לקבל אותו כאן על המסך בצורה מאוד נוחה ויעילה. יש לנו כאן הסברים על המולטימדיה ודברים נוספים. דבר אחד שהוא מאוד שימושי ואהבתי אותו, יש להם כאן את לוח השעונים, את מנורות הבקרה, ולא פעם תוך כדי נסיעה נדלקת לנו איזושהי מנורה ואנחנו נלחצים ולא יודעים כן להמשיך, לא להמשיך. זו דוגמה, המנורה הזו, לחצתי עליה ואני מקבל הסבר למה מהות הבקרה שלה והסברים מה אני צריך לעשות. זה יכולה להיות גם מנורה אחרת שגם תיתן לי נדלקה כי מישהו מהנוסעים לא חגור בחגורת הבטיחות. אז זה בהחלט פיתוח שימושי ויעיל ולא ראינו אותו בהרבה רכבים. דבר יפה. אז זאת היא המערכת, כמו שאמרתי, תומכת עברית, שימושית, נוחה לתפעול, ניתנת לגלילה. יש גם אפשרות לשלוט בה בגלגל ההגה, לפחות בעוצמת הקול, בדיבורית של הטלפון, ויש כאן שליטה מהמסגרת עצמה. דבר נוסף שיש במולטימדיה הזאת זה פתח לדיסק. עדיין אפשר להשתמש כאן עם דיסקים, והיום במכוניות המודרניות אנחנו לא כל כך נתקלים בשימוש בדיסקים. זה בהחלט מערכת שימושית שהופכת את הסוויפט לסופר מאובזרת.